להמליץ על משה אורדמן, מירי מקס מומנטום, שסייע לנו למכור את הדירה, עשה את מלאכתו באמונה ובנאמנות, לא הפסיק עד שהוא מצא את הקונה המיוחל וסייע לנו, ותמיד היה זמין וקשוב ונעים ונחמד ונתן מהעצות החכמות והמחכימות שלו. ובאמת אנחנו רוצים להודות לו, ובאמת הרגשנו שיש לנו מישהו לסמוך עליו. אתם תמליצו הלאה? בוודאי, חד משמעית. סלמה, זל טוב.